אתם שונאים אותנו, אבל הבעיה שאני נתקלת בה לאחרונה, אז אני מזה מתרגשת, כי הרגע לא חיכינו. זה מסוכן. צהריים טובים חברים, השעה עכשיו 13:15 בצהריים. לא יודעת אם אתם רואים את התאריך, היום יום חמישי, ה-27 ביוני. הוולוג הזה מצולם לפני שעלה הפרק הראשון של המרוץ למיליון, 2024. שמי שראה יודע, ומי שלא ראה, אז הפתעה, סתם. אני עדיין לא ראיתי את הפרק הראשון, כי זה עדיין לא שודר. אבל זה מצחיק אותי שכאילו, הוולוג הזה יעלה בעתיד, ואני עכשיו בעבר. מעניין אותי איך זה יצא, מעניין אותי אם אהבתם את הפרק הראשון, אם אתם אוהבים אותי ואת אלרום, או אם אתם שונאים אותנו. כאילו, לא משנה מה, בסוף אני זוכרת שיש לי אתכם, את מי שמכיר אותי 11 שנים או פחות, תלוי מתי הצטרפתם אליי. מי שככה צופה בוולוגים ויודע מי אני ומי אלרום. אז יש לי מלא תהיות בראש ומחשבות של מעניין איך זה. הכי חשוב לחשוב חיובי. ויאלוש, בואו נאכל ארוחת בוקר. אוכלת ארוחת בוקר בצהריים. האמת שפשוט ערכתי כל הבוקר ולוג שהוא כבר עלה לכם. אתם בטח שואלים, מיכל, למה את מצלמת את הוולוג הזה מראש? או שאתם לא שואלים את זה בכלל? בעיקרון כי אני פשוט לא יודעת עד כמה אני אהיה עמוסה כשהמרוץ יתחיל בעצם, שזה יעלה לשידור בטלוויזיה. אז אני אמרתי לעצמי, יאללה, בוא נצלם כמה סרטונים מראש, גם לערוץ הראשי. אז ככה, אני לא אזניח אתכם. וואלה, אתם תמיד בלב שלי, מה זאת אומרת? מוש מוש. איך אני אוהבת להגיד? קפה קר ליום מאושר. לחיים. זה כל מה שהייתי צריכה עכשיו. היי, מה קורה? אני סיוון מעצוב, וברוכים הבאים לערוץ שלי. מחייה קצת את היוטיוב שלי, הגיע הזמן. נגמרו הביצים! אני אשמח שתתמכו בי, תגיבו, תאזינו לפודקאסט שלי מרשפה מספר 4, לא, לא, ג'ייסון. אז בקיצור אני משתמשת גם, קניתי ב-iHerb, אז אני שמה טיפה קרם, עיניים, ועדינות. אומר לי, אני ממש אוהבת אותו כי הוא עדין. אפרמיישן חיובי זה משהו שאנחנו תמיד צריכים להגיד. כן, אז טיפה כזה קונסילר על כל מיני מקומות. הזמנתי כמה, שאני סבבה. הכנתי לי כריך בצד עין, לקינוח, אבטיח, ואני תוך כדי צופה בסרטון בערוץ של אחותי סיוון. בואו להתארגן איתי לעבודה. ממליצה לכם להירשם לערוץ של אחותי המלכה, סיוון מצוב. אין כמוך, חיים שלי. תראו איך היא דומה לי, וואו. זה הגיע אליי משלוח מאוד מרגש. הגיע הזמן שאני אתחדש, כי כמו שכבר אמרתי לכם, המחשב שלי, המקבוק, עובד, אבל המסך עצמו לא עובד. זה סופר מבאס, כי אני בעצם לא יכולה לקחת אותו איתי לכל מיני מקומות. אני אישית אוהבת לפטופים, כי כל הקטע אפשר ככה לקחת אותו ממקום למקום, לאן שאני רוצה. אז עד עכשיו משהו כמו, כמה זמן יש לי את המסך הזה? זה שנה כבר? אז מה שעשיתי זה היה רעיון של ניקיטה, בעצם לחבר ללפטופ שלי מסך חיצוני, כמו שכבר אמרתי לכם, כי לא רציתי לקנות מחשב חדש, כי לקנות מחשב חדש וזה להוציא מלא כסף, והעדפתי קצת לחסוך, והמסך הזה הוא משמעותית הרבה יותר זול ממחשב וגם הרבה יותר משתלם. אבל הבעיה שאני נתקלת בה לאחרונה, שאני יוצאת המון מהבית, יש לי המון פגישות ואירועים, ואז אין לי זמן לערוך, ואני רוצה לערוך וככה להפציץ בוולוגים, עניינים וזה, אבל אני לא יכולה כי אני תקועה למסך הזה. יש לי את המחשב הזה מסוף 2018, בין 5-6 שנים בערך. הבאתי את המקבוק לאפל, ל-i digital, והם אמרו לי שהתיקון יעלה הרבה כסף, כמעט במחיר שבו קניתי את המחשב עצמו. אז אמרתי, לא, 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 עדיף לי זמנית מסך. ועכשיו, אחרי מלא זמן, שאני גם יודעת שבקרוב יהיה לי מילואים, ואני כן ארצה לקחת את הלפטופ שלי ממקום למקום, אז אני רוצה לקחת איתי את הלפטופ וככה לשבת ברכבת, ובמקום סתם לנסוע נסיעה ארוכה, פשוט לערוך לכם סרטונים. אני אביא את הלפטופ לאחותי
ענבל וגם את המסך, ככה שהיא תוכל לחבר את זה. כי אין לה מחשב בכלל, והיא תשמח לקבל את זה. במקום שהיא תצטרך לקנות, היא גם אמרה לי שהיא רוצה לקנות מחשב נייח, ולא נייד, כאילו לפטופ. אז זה יכול להיות לה מעולה. קניתי בשעה טובה מחשב חדש. אז אני מזה מתרגשת. בואו נעשה לכם אנבוקסינג. וואי, איך אני אוהבת פצפצים? הם מתפוצצים! וואי, אני מתה על זה, אני יכולה כל היום. אתה מכיר את עודד פז מהפיג'מות? בדוק שלא. ניקיטה לא ראה פיג'מות. נו, מה לעשות? חור בהשכלה. פאק, פאק, פאק. פצפצים מתפוצצים. אופה. אופה. אני מרגישה כאילו זה היום הולדת שלי. היא ממש היום הולדת שלה. אפילו שאני קניתי לעצמי את המתנה הזאת. כן, כשקניתי את המחשב, אז זה היה כזה סוג של מבצע שמקבלים ביחד עם זה אכבר. שתכלס אני לא משתמשת באכבר. פעם כשהייתי ילדה, זה היה לי מחשב נייח, אז מן הסתם שהיה לי אכבר. אבל אולי אני אשתמש, נראה. תנסי, זה אכבר טוב, הוא אמור להיות נוח. ייי. This is the אכבר. כל הכבוד, מיכל. זה כזה אכבר שמתחבר לבלוטוס, למחשב. ככה לא צריך את הכבל שיתחבר למחשב, זה פשוט כזה... נכון. לא, בעיקרון, אני אגיד לך מה הקטע. יש לו 3 אופציות. את יכולה לחבר אותו עם כבל. הנה. יש לך פה טייפ-C, יכולה לחבר אותו עם כבל. את יכולה לחבר אותו עם ה-USB הזה, הדונגל, שזה כאילו בלוטוס. או שאת יכולה לחבר בלי לבלוטוס הרגיל. ואז ככה פה יש לך כפתור, ואת לוחצת וכל פעם זה משנה מצב, והוא עובר בין הדברים האלה. לכן את יכולה לחבר אותו לכמה מכשירים ביחד, ולעבור כאילו בלחיצת כפתור אחד מאחד לשני. וואלה. בפנים יש זה כן. כל מיני הוראות, והכבל של העכבר. כי הרגע לא חיכינו. ייי. אומייגאד. או, אני כבר רואה מה יש בפנים. גם אני. יו, אני מאוד מתרגשת. וואו, מגניב. פתיחה מגניבה בהחלט. וואו. פליז שהמסך של המחשב הזה לא יארס לי מהר. קניתי שוב מקבוק פרו, פשוט דגם אחר. זה מקבוק פרו 14 אינץ', עם מעבד אפל M3 ל-8 ליבות רגילות ו-10 ליבות גרפיות. 512 ג'יגה SSD ו-16 ג'יגה RAM. מי שמבין מבין, מי שלא מבין גם ככה לא תבין. זה לא אמר לי כלום. בעיקרון הפעם לקחתי יותר ג'יגה במחשב הנוכחי שיש לי, אז יש שם שזה אף פעם לא הספיק לי, כל הזמן הייתי צריכה למחוק. אז אמרתי הפעם אני אלך על קצת יותר. זה גם יותר גדול הפעם? טיפה יותר גדול. וואלה, נעשה השוואה אחר כך. גם עוד משהו למה אני מעדיפה לקנות מקבוק ולא מחשב אחר. זה משום שאני עורכת בתוכנת עריכה שקוראים לה Final Cut Pro, שאני סופר ממליצה לכם על התוכנת עריכה הזאת, אם אתם יוטיוברים או סתם אוהבים לייצר תכנים ברשתות. ועוד משהו יתרון זה שהאייפון אז הוא מתחבר למחשב, למקבוק. זאת אומרת שאני יכולה להעביר נגיד תמונות, וידאו, הפלאפון ישירות דרך האיירדרופ למחשב ומהמחשב לאייפון. בוא נפתח. תודה. שבת לי מה קיים זה. סורי. ידעתי שזה בסוף יבוא. יאלו, שניתן לך את הכבוד. תודה רבה. אוף, כבד. לאט ובזהירות. זה בצבע לבן? לא, זה בצבע אותו צבע מה שיש לך. אוקיי, זה בצבע כסוף. וואי, הוא הרבה יותר עבה, לא? נכון, אבל חוץ ממנו, מה יש לנו פה גם? כבל טעינה, שהוא כבל שונה ממה שהיה לך, זה כבל מגנטי כזה, מתמגנט לפה. מתמגנט? איך עושים? כאילו, משהו כזה. וואו, ממש בשנייה. וואי, קשה להוציא אותו. באמת? כן, תנסי. יואו, נכון, אומייגאד. וואו. סלחתי, וואו. חוץ מזה, יש ניירת? שבטח יש שם מדבקות של אפל. אני אוהבת את המדבקה שלהם, של התפוח. יו, הפעם זה בשחור. נכון. כל מיני שטויות שאף אחד לא קורא אף פעם כמובן. שים לב שהתפוח הפעם בצבע שחור. נכון. כאילו במחשב הישן שלי זה מראה, זה לא מראה. הוא מראה שחורה כזה. כן, בדיוק. כמו הסדרה.
בנסטלה. מרה שחורה, נכון. ויש לך פה את ה... מטען. מטען עצמו. שהמטען נראה ממש אותו דבר. אותו דבר בול, זה גם טייפ C. פה מתחת שמים איירפודס חינם. מי שלא יודע וזורק את הקופסה, חבל. זוכרת את הסרטונים האלה שהיו פעם? כן, כן. שהיו פותחים... לא, אין שם כלום. כן, אל תאמינו לחנות האלה, שאם אתם תתחילו לקדוח כאן, פתאום יצא לכם איזה מתנה. כן. ממש לא. הם לא שמים שם מתנה. אין לנו מסך, מה? שמעת את זה? כן. ניבלתי בהתחלה. זה ASMR, או, תראה! Hello. זה ממש כמו באייפון, שזה רושם מלוא, שלום, בכל מיני שפות. נכון. פה יש לך גם, נראה לי, קורא טביעות אצבע. מגניב. כעבור 30 שעות. לא היה עברית! כאילו בכל השפות בעולם, אבל עברית לא. לא, אני מאמין שיהיה. הנה, שלום! הופה! אנחנו שמחים כאילו, לא יודע מה קרה עכשיו. יש לנו ייצוג! כן! אפל אוהבים אותנו! שפה, ברור שעברית, מה זאת אומרת, אין כאן שאלה אפילו. איזה מדינה? אל ישראל, בוא נראה. ישראל! לדעתך יש כאן פלסטלינה? אין להם פה פלסטלינה, סתם שתדעו. אנחנו עכשיו הולכים להעביר את הנתונים מהמחשב הישן לחדש. זה טיפה יותר כבד מהישן. זה הישן דק ממש. ותרים את שלך, את השני. את שלי? ייי! סתם. החדש עבה יותר. היי, אני סירי. אפשר לבחור את הקול שלי עכשיו ולשנות אותו מאוחר יותר דרך העדפות המערכת. היי, אני סירי. אפשר לבחור את הקול שלי עכשיו ולשנות אותו מאוחר יותר. מה אתה אומר? אני אפשר לבחור את הקול שלי עכשיו ולשנות אותו מאוחר. סתמי. בן או בת? בת זה קלאסי, אבל אפשר לגוון. אני מעדיפה בת. עכשיו זה מגניב, הגעתי לשלב שאני צריכה להניח טביעת אצבע. וואו, מגניב, זה מאתר את הטביעת אצבע שלי. ייי! הכל מוכן! וואו! זה אחד לאחד כמו המסך שפה, במחשב הזה. המקללת הזאת יותר נוחה לי מהמקללת שכאן. אחד היתרונות של המחשב הזה זה החיבורים שלו. נכון שפה היינו צריכים את זה? נכון. בשביל שתוכלי לחבר כרטיסי זיכרון, מסך. אז פה יש לך כרטיס זיכרון. די! מסך. אומייגאד! אני יכולה להכניס לפה כרטיס זיכרון? כן. ואז אני לא צריכה את הדבר הזה, שעד עכשיו השתמשתי. כי פה, במחשב הזה, זה המקבוק פרו 13, ויש רק את החיבורים האלו של האוזניות ושל הטייפ C. בצד השני אני רואה שיש גם טייפ C, וגם החיבור הזה... למטען, גם יש לאוזניות. הם הבינו שהם עשו טעות, שהם לא נתנו להכניס כרטיס זיכרון פה ולחבר מסך, אז הם תקנו את זה. עכשיו מה שאנחנו עושים בדרך כלל לפני שאנחנו הולכים לסופר, זה פותחים את המקרר ובודקים מה חסר, ולפי זה אנחנו עושים רשימת קניות. כאילו, לא נראה ריק עכשיו, אבל זה בגלל האבטיח. סיימנו את הרשימה, אבל לפני כן אנחנו נלך לעשות כושר. A heart's beat to the city streets we began to feel the fire we rise like tall buildings as the chemicals they take us higher the night's young it has just begun as she puts her hand in mine Chase the night Wanna dance to the light Pulls dust from the sky Just two hearts running wild Never sleep, never stop As we shout from the top we're gonna be Two hearts running wild חזרנו הביתה, ניקיטוש מבשל ארוחת ערב וואלה! עכשיו השעה 6:50, הספקנו מלא דברים היום. חפפתי את השיער, ממש מרנין חושים. ביום שני הקרוב, שמן הסתם אתם רואים את זה, זה כבר היה. אתם כבר ראיתם מה היה, כי הוולוג הזה עולה באיחור, כמו שאמרתי. אז יש את הפרימיירה של המרוץ למיליון. אני רוצה להראות שזופה, אז יש לי כאן מסופר פארם, או יותר נכון מרמי, שהביאה לי לנסות.
לעשות את המשזפים של ביי נטה, זה של נטה אלחמיסטר. שמעתי עליהם המון המלצות ואני מתה לבדוק אם זה באמת טוב. אין מצב שאני הולכת להשתזף כי אני לא משתזפת. זה מסוכן, זה לא בריא, אתם יודעים, סרטן העור, חס וחלילה לא עלינו. אז לא להשתזף חברים, ולמרוח קרם הגנה, חשוב. אז אני מן הסתם מעדיפה את כל הקרמים האלה של השיזוף. אני רואה שזה ספרי לשיזוף עצמי וזה מוס. הספרי זה גם לפנים והמוס זה רק לגוף. אני רואה שזה בגוון כהה, אני מקווה שזה ייראה עליי טוב. אתם רואים את הלפני, ככה זה נראה. נשקשק לפני, כי רשום לשקשק. וואו, אומייגאד. אני צריכה למרוח את זה, וואי, יש לי ריח טוב. הכפפה שלי נהרסה, אז אני משתמשת פשוט במברשת, מורחת את זה, כאילו כמו מייקאפ. וואי, זה נראה טוב. אומייגאד, אני נראית שזופה, אני בהלם. יאללה, צוואר. שזוף? לא שזוף. ו... ככה אני אעשה. אוקיי, גרל, אוקיי. עכשיו זה תואם. משום שרוב הזמן אני הולכת עם חולצות כאלה, טישרט, אז כל האזור מכאן עד לכאן הוא יותר לבן מאשר האזור הזה שהוא טיפה יותר שזוף. ואז יש לי כזה שזוף, לא שזוף. בחלק הזה אני אשתמש במוס. שיקי שיקי היד דדה. היא מלא. בוא נמרח את זה. וואו, זה כה. יואו, זה ממש כה. אחרי כמה שעות זה אמור יותר ויותר לתפוס צבע, להתקעה. זה אמור להישאר לי בין 3-4 ימים. אוקיי, גרל. וואו, רואים הבדל. אתם רואים? בצד השני. אופלה. כמעט על הרצפה. מרנין חושי מיכל. וואו, עכשיו זה בול אותו דבר. עכשיו אתם רואים רגליים לבנות. אעשה את הרגל הזאת. בואו נראה את ההבדל. אופלה. וואו. רואים הבדל. ככה זה ההבדל, טיפה יותר שזוף. בכלל לא. יש לי רעיון שאני רוצה לעשות, שזה בעצם להעביר את כל האיפור שלי לכאן. כי החלק הזה די ריק, והמסך אני כבר לא צריכה, אז אני אוציא אותו, שזה לא יתפוס לי סתם מקום. לגבי המחשב החדש, אני אשאיר אותו כאן, ולגבי המחשב הישן, אז אני גם אוציא אותו מהשולחן. אז זהו, עכשיו אין על הארון את קולקציית האיפור שלי. אני לא אצטרך להתאפר בעמידה. אני אוכל פשוט לשבת בנוחיות על השולחן, על הכיסא. אנחנו כמה שעות אחרי, האמת שכבר די מאוחר. קבענו להיפגש בשעה 22:00, שבשבילנו זה די מאוחר. נעשה כזה דייט בנות, נוחה לנו. היי לבלוג. אז אנחנו באנו כמובן לאכול סושי. אהבת חיינו, איזה קומבינציה, תגידי לנו איך זה, מגרה. ואת כרגיל לא אוהבת סושי, אוכלת לנו שניצל. יש לנו מלא שלא אוהבים סושי, תרשמו בתגובה אם אתם אוהבים סושי או לא אוהבים. וואי וואי, האמת זה או שאתה ממש אוהב או שאתה ממש שונא. והשניצל נראה אש על הגולש, כן טעים? יאללה, גם אני אוכל. וואי, איזה פוקוס. רוצה להגיד? תרשמו לערוץ של מיכל. לא, אבל את לא אומרת את זה טוב. אני לא יודעת איך אומרת את זה. אם אהבת את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ לייק. תעשו לייק. ואם אתם לא רשומים, אז קדימה דחוף, זריז. תרשמו. שיהיה לכם יום נפלא. ביי. ואל תשכחו לחייך.